Oh. תראי, לי, תראי לי את הקורס שנפתח שבוע שעבר, או לפני שבועיים, של קורס של פוליטיקה. אין פוליטיקה. אנחנו אנשים שגדלנו מלמטה. מה שאני יודע, גם אף מרצה באוניברסיטה לא יכול להעביר. אז אל תחפשי את הפוליטיקה uh, שלא, שלא מסבירים לצופה מה האמת. אני אם יגיד משהו, הצופה יאמין למה אני מתכוון. Okay.